שלום וברוכים הבאים לסטריט. אם אתה בעל מסעדה ואתה רוצה להצטרף לשעון הסטריט, לחץ כאן. פה תקבל הוראות קצרות לאיך להתחיל את התהליך. תחילה יהיה עליך לפתוח חשבון משתמש. לחץ על Register Now. כעת שלח לנו מייל ל-street.app@gmail.com. תחכה למייל עם אישור שאתה בעל מסעדה. לאחר קבלת מייל האישור, חזור לאתר שלנו וירשם עם חשבון שלך. כעת, לחץ על Create Your Restaurant. כאן עליך להכניס פרטים התחלתיים על המסעדה שלך. שדות המצוינים בכוכבית הם שדות שחייבים למלא. לחץ Add Restaurant. המסעדה שלך מתווספה לבסיס הנתונים שלנו. כעת נרצה להוסיף תפריט. לחץ על Menu. תהליך הוספת התפריט יכול להיות ארוך ומפרך, ולכן פיתחנו כלי עזר בשבילך. באם יש לך חשבון ב-res.co.il, גש אליו והעתק את ה-URL של התפריט שלך. הכנס אותו כאן, ולחץ Sync Menu. כעת התפריט יסתנכרן עם התפריט שלך בחשבון res.co.il. עם זאת, תוכל תמיד להוסיף תפריטים משלך על ידי לחיצה על Add New Menu כאן או בתחתית התפריט. על מנת לערוך שם של תפריט, עמוד על שם התפריט ולחץ Edit. על מנת לערוך מנה, גש אל המנה ולחץ Edit Dish. כאן תוכל לערוך את הנתונים על המנה ולהוסיף נתונים נוספים. בחלק מהמנות מתווספים בדרך כלל תפריטים נוספים. למשל, עבור פיצה ניתן להוסיף תפריט שתייה קלה. ניתן להוסיף כמה תפריטים כאלה שרוצים. בסיום, הקש Update Dish. שים לב, עבור כל מנה שלא הכנסת URL של תמונה, קיים לך כרגע placeholder. עבור הסועד הוא יקבל תמונה ממאגר רנדומלי שלנו. עמוד על התפריט אליו תרצה להוסיף את המנה ולחץ Add Dish. הכנס את הנתונים של המנה. שם המנה, סוג המנה, אם יש, מחירה. ניתן להכניס URL לתמונה של המנה, להכניס תיאור קצר על המנה, חריפות ותפריט בחירה כפי שתואר קודם. לסיום, הקש Add Dish. למחיקת מנה, לחץ Delete Dish. למחיקת תפריט וכל המנות תחתיו, עמוד על שם התחתית ולחץ על Delete. על מנת לראות המנה, לחץ על שם המנה. גם מכאן תוכל לערוך את המנה או למחוק אותה.
תפריטי הבחירה שמורים כמטמון, ולכן אם תרצה להוסיף את אותו תפריט בחירה לשתי מנות שונות, תוכל בתפריט העריכה להתחיל להקיש את שם התפריט, ואוטו-קומפליט ישלים לך אותו. לחץ על ההשלמה הרצויה, והתפריט יתווסף אוטומטית. האפליקציה שלנו מאפשרת לסועדים להזמין מנות בעצמם ולקרוא למלצרים דרך האפליקציה. בכל זמן שנכנסת הזמנה או קריאת מלצר על ידי סועד, המצב מתעדכן בלייב אקשן. ניתן גם לראות את העדכונים בפאנל הצדדי כאן. המלצרים העובדים כעת במסעדה יכולים לראות עדכונים אלו ולטפל בהם. ברגע שמלצר מעביר הזמנה שנעשתה על ידי סועד למטבח, עליו לנקות אותה על ידי סימונה כמועברת. ואם ניכנס לתוך השולחן, נוכל לראות את ההזמנה שבוצעה ולהעביר אותה. כאשר מלצר עונה לקריאה של שולחן, עליו לנקות את הקריאה כאן. לחיצה על Call Responded תטפל בנושא. על מנת שכל זה יעבוד, עליך לרשום את השולחנות שלך במסעדה ואת המלצרים העובדים במסעדה. על מנת להוסיף ולנהל שולחנות, לך ל-Tables. נוסיף שולחן על ידי לחיצה על Create New Table. כעת יש לתת שם לשולחן. לאחר הוספת השולחן, נקבל Diners Key ונקבל ברקוד. שני אלו יאפשרו לכל משתמש שירצה להתיישב בשולחן לעשות זאת בקלות על ידי הכנסת הקוד או סריקת הברקוד בעזרת האפליקציה שלו על האנדרואיד. עליך להדפיס את הברקוד ואת קוד השולחן ולהדביקו לשולחן או לתת אותו בכל דרך שנראית לך נכונה. כאשר נכנסים לשולחן, יש את אופציית Clean Table. Clean Table תנקה כל הזמנות שלא הועברו למטבח וקריאות מלצר שלא נענו, וכן תחליף את Diners Key ואת הברקוד לצורך אבטחה. על מנת להוסיף מלצר כעובד מסעדה, גש ל-Waiters. עליו להיות בעל חשבון משתמש באתר. השתמש בשם המשתמש שלו על מנת להוסיפו כעובד אצלך כאן. אחת שמלצר רשום כעובד מסעדה, הוא יכול להיות במצב פעיל, punched in, או במצב לא פעיל, punched out. ניתן להעביר מלצרים ממצב למצב על ידי לחיצה על הפקודה המתאימה. בנוסף, תוכל תמיד למחוק מלצר על ידי לחיצה על Remove Waiter. שים לב, אם מלצר אינו במצב פעיל, הוא אינו יכול להשתמש באתר ובאפליקציה על מנת לבצע הזמנות ולטפל בקריאות. לכן, שים לב שהמלצרים שכעת עובדים הם במצב פעיל ואחרים במצב לא פעיל, על מנת למנוע הזמנות סרק וחבלה מיותרת. חשבונך הוא היחיד שיכול להעביר מלצר ממצב פעיל למצב לא פעיל. בסוף היום ננקה את המסעדה על ידי לחיצה על מקש Clean Restaurant. לחיצה על קישור זה מנקה הזמנות שלא הועברו וקריאות מלצרים שלא נענו. בנוסף, היא מעבירה את כל המלצרים למצב לא פעיל. זהו, עכשיו אתה מוכן להשתמש באפליקציה הנהדרת.